מצב שהוא יבוא והוא זכה בזכותו. תודות יעקב, הילדים נהנים, מחכים למוצא שבת כל שבוע. שאני מזיע, זה מהריצה עכשיו לשיעור הזה של אבות ובנים. ביחד, גם האבות, גם בנים, כדי שיהיה קשר בין האבות לבנים, יהיה קשר ביניהם, כמו שאתם רואים עכשיו. להגיד תבוא יומם בלילה. אני קורא פסוק ואתם חוזרים אחריי. אנחנו יודעים הלכות חנוכה. אנחנו יודעים איתם טעמי המקרא. תראה בלעזר, זה פרויקט מצוין, שקודם כל נותן לילדים את היכולת לשבת במסגרת עם האבא וללמוד ולהתחבר, וחשוב מאוד. זו הזדמנות ללמוד עם הבן, ככה שבסוף יש את כל השבוע, ממש אין לנו את הזמן הזה, ואת השעה הזו של מוצאי שבת, לבוא ולתת איתו קצת כמה דברים ביחד, זה גם חבר בינינו וגם חבר בינינו למקום. הרעיון הזה הוא מצוין, כי אני מספיק לתת לו את כל החינוך דרך חובות הלבבות, איך להתנהג ואיך לשפר את היכולות שלו בחיים שלו. יש לי שתי תורים שהם בשיטה א', אז הם חוזרים על דפי הקריאה, ואין בתרום חובה שגם בחובה גם שלומד את הקריאה, בפרשת שבוע. מסגרת להורים ולילדים, הזדמנות לשבת עם הילדים, ללמוד איתם. נחתום לב עומךו ודיבר טובו ודיבר טובו ודיבר טובו ושנחתום לב עומךו ודיבר טובו. תמשיכו ללמוד תורה, תמשיכו לגדול בתורה, הורים, תמשיך לחנך את הילדים במסירות נפש בתורה, שיעלו מעלה מעלה. אבל ילד, אם לא ילמדו אותו תורה, אז לא ילמד תורה אף פעם. חינוך הילדים הקדושים, זה מה שעמד לעם ישראל. חינוך הילדים הקדושים, אתם הקטנים הקדושים, אתם עומדים לעם ישראל, אתם הזכות של עם ישראל. בעזרת השם יהיו גדולים בתורה ומיראת שמיים. בתפילת שמונה עשרה, מה הבקשה הראשונה שאומרים להשם? אתה נענה? אנחנו מאמינים שהקדוש ברוך הוא מכוון עכשיו את היד שלנו איזה ילד יזכה בפרס. הילדים עוד מעט נהנים מהפרסים. זכית בפרס כבר? כן, זכיתי בספר תהילים. יש איזה סייעתא דשמיא, זה השכר על המאמץ שלהם. יישר כוח. אני בטוח שזה בעזרת השם ייתן לילדים עוד חיפה ועוד תמריץ להגדיל פה את המקום הזה, לא רק אבות ובנים, שבעזרת השם שיצא מזה כל הזרע הזה, שיצא עץ גדול, שזה קריאה כמו שצריך. השכונה מאוד התברכה בכל איזה שהוא קם על ידי הרב פינטו, הרב יושיהו, הרב שלמה, והילדים שמקבלים מסגרת נוספת במהלך השבת, גם בתהילים בבוקר, גם באבות ובנים במוצאי שבת. יישר כוח ומיתן, ושזה יהיה מבנה קבע. מה אתה אומר על הרעיון הזה של אבות ובנים? ברוך השם, כל האבות והילדים לומדים ביחד את התורה הקדושה,
וגם כן מתעוררים ללימוד. וברוך השם, כל זה בעזרת השם יתברך, הכל לרפואת הרבנים שלנו ולהצלחת המקום, המוסדות של התורה.